ערב טוב לכולם, לכל המשתתפים, לכל הצופים, גם בזום, גם בערוץ היוטיוב, גם בדף הפייסבוק. לפני שאנחנו מתחילים, אני מבקש לומר, מי שיבקש לראות שיעורים נוספים, הרצאות נוספות או סרטונים נוספים, יוכל פשוט להיכנס לערוץ היוטיוב שלי, להירשם כמנוי, ואז הוא יקבל עדכון על כל שיעור או סרטון שעולים לאוויר. הנושא הערב, חברים, הוא נושא שעל פניו נראה קצת מוזר, אבל מצד שני נודעת לו חשיבות עצומה מאוד. אנחנו מדברים על חידת החיים. הנושא של חידת החיים הוא נושא קצת בעייתי, כי צריך קודם כל להשתכנע שחשוב לעסוק בו, כי בדרך כלל, כשאנשים שומעים על הנושא הזה, ואני אומר את זה מניסיון, הם אומרים, תקשיב, אנחנו עסוקים בחיים עצמם, אין לנו הפנאי לעסוק בשאלות על החיים. אבל מה שהם לא יודעים, שמי שיש לו פתרון לחידת החיים ומוצא משמעות בעצם החיים, האדם הזה, גם כשהוא עוסק בחיים עצמם, איכות החיים שלו שונה לגמרי. יש לי ידיד שהיה צריך להגיע להרצאה באיזשהו מקום, והנהג הקבוע שלו לא הרגיש טוב, אז מארגן ההרצאה שלח את אחד החברים שלו לקחת את המרצה להרצאה. בדרך הם יושבים, מדברים, ואז המרצה שואל את הנהג, כמה ילדים יש לך? אתה נשוי? אז הוא אומר, לא, אין לי ילדים וגם לא יהיו לי ילדים. טוב, אדם שאומר משפט כזה, בוודאי יש לו משנה סדורה בנושא, אז הוא אומר, ולמה לא יהיו לך ילדים? אומר לו הנהג, כי אני לא אגואיסט. ואיך לא יהיו לי ילדים, או כן יהיו לי ילדים קשור לאגואיסט? אומר לו הנהג, פשוט מאוד. למה אנחנו מביאים ילדים לעולם? כי אנחנו אגואיסטים, כי אנחנו רוצים להיות אבא או אמא, כי אנחנו רוצים שמישהו יבוא ויטפל בנו, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו מעניין בחיים. הנקודה היא שאם אני מביא ילד לעולם מהסיבות האלה, אני לא יותר מאדם אנוכי, כי בינינו, מי מאיתנו יכול להתחייב שהוא יוכל להעניק לילד שהוא מביא לעולם חיים טובים. ואם אתה לא יכול להתחייב שתביא לילד שלך חיים טובים, אז אתה מייצר בעיה ולא מציג פתרון. ואם למרות זאת אתה עושה את זה, סימן שאתה אגואיסט. נכון חברים, נשמע קל וחומר שאין עליו תשובה. אבל החבר שלי אמר לו כך, לפי החשבון שלך הפתרון ברור. אבל אני רוצה לתת לך היבט נוסף. מי שכל המשמעות בחייו זה להעביר את החיים במקסימום תענוג אפשרי ובמינימום סבל נצרך, אדם כזה שמביא לעולם ילדים הוא באמת אגואיסט ואתה צודק. אבל אם יש משמעות בעצם החיים והליהנות בהם, זה רק תוספת, הדובדבן שבקצפת, אז גם אם הבאת ילד לעולם ולא הצלחת לתת לו חיים טובים, עצם העובדה שהענקת לו את החיים עצמם, עשית איתו חסד שאין לו שום דרך בעולם לשלם עליו. זה יפה, אומר לו הנהג, אבל מה יש בחיים עצמם כשלעצמם שיש בהם ערך חוץ מליהנות? ובדיוק כאן נמצא הנושא שלנו. מי שיש לו משמעות בעצם החיים, בעצם הקיום שלו, בלי השאלה עדיין מה הוא עושה איתם, מי שעצם החיים עבורו הם הזדמנות, אדם כזה ממעט לישון בלילה, מחכה שהשחר יאיר ומאחר לישון, כדי לנצל כל רגע מעצם החיים. אלא שהנהג צודק, כדי שאנחנו נכיר בערך החיים כשלעצמם, אנחנו צריכים לשאול איזה ערך יש בהם, וכאן אנחנו ניצבים בפני תעלומה גדולה מאוד. אם היה מגיע מבקר מהמאדים לעשות כתבה או תחקיר על המין האנושי, והוא היה מתבונן בנו מהצד, הוא היה חוזר למאדים מבולבל לגמרי. למה?
כי הוא היה מספר לחברים שלו סביב השולחן אחר הצהריים על כוס תה או קפה, תלוי מאיזה גלות הוא מגיע. משהו מאוד מוזר קרה שם. אתה רואה אנשים נולדים, משקיעים כל כך הרבה בחינוך שלהם, במניעת מחלות, בלימוד, בכלכלה, והם משקיעים את מירב שנותיהם. ואז כשמגיעים הימים לקצור את פירות ההשקעה, הם כבר קצת פחות מרגישים טוב, כבר יצר החיים לא מה שהיה, ואז הם גם מזדקנים, ואז האנשים האלה שכל כך רצו לחיות, מבקשים את נפשם למות. לא נראה לכם קצת מוזר העסק הזה? אין כאן שאלה על היצרן שיצר את המערכת הזאת? האם לא היה נכון יותר שמרגע שהאדם יוצא לפנסיה, אז הוא מתחיל את החיים? זו הייתה התמיהה הראשונה שלו. כך אני חושב, לא שהייתי במאדים. התמיהה השנייה היא לא פחות גדולה. עד עכשיו הוא תמה על האנשים, עכשיו הוא תמה על בעל הבית. זה שארגן, זה שבנה את הבית הזה, זה שבנה את הטירה המרתקת הזאת, השקיע כל כך הרבה בכל פרט קטן, שאדם פותח את העיניים, הצבעים שהוא רואה, הפירות והצמחים שגדלים, האוויר, התחלופה שבטבע, מדהים. על כל פרט הוא חשב כשהוא בנה את הבניין. רק פרט אחד קטן נראה שהוא לא לקח בחשבון. הוא לא לקח בחשבון שהגובה הממוצע של בני האדם הוא 1.75 מטר, והוא עשה את הטירה כשהתקרה בגודל 1.5 מטר, בגובה 1.5 מטר, ונמצא שכל היופי הזה ועם כל התכנון הזה, זה שגר בטירה חייב להיות כל החיים כפוף. זה לא מובן, זו חידה, הוא אומר לחברים שאין לה פתרון. והאמת חברים, הוא צודק, את השאלה הזאת שואל מהר"ל מפראג. איך יכול להיות שמושקעת כל כך הרבה חוכמה ביצירת החיים, וכשאנחנו מסתכלים על הקיום, אנחנו רואים ההפך המוחלט, איש את רעהו חיים בלעו, אין סדר, אנשים בונים ונחרב, אנשים קונים ומתקלקל, אנשים באים לכאן ונהיים חולים. זאת אומרת, עם כל ההשקעה הגדולה, הניגוד העצום בין עצם החיים לבין התחזוקה של החיים, הוא ניגוד בלתי נתפס שמעלה שאלה, האם המתכנן תכנן את הבניין בצורה כזאת בכוונה תחילה? על שתי השאלות האלה קשה מאוד להשיב, ולכן אנשים מעדיפים לא לעסוק בחידת החיים. אבל לנו יש איזושהי פריבילגיה שאין לאחרים. כשאנחנו שואלים על מוצר מסוים, מה יכול לתת את ההבחנה האישית שלו, והיא יכולה להיות נכונה בדיוק כמו שהיא יכולה להיות שיר הליכה. ונשאל אותו, למה תכנן המתכנן את המכשיר הזה? הוא לא יחשוב פעמיים, הוא יגיד, זה בשביל לשים את מכונית הצעצוע שתיסע לבד. אם נשאל את האדם המבוגר, הוא יגיד שעשו את מכשיר ההליכה בשביל שיהיה אפשר לתלות עליו בגדים. זאת אומרת, כל אחד יסביר איך הוא רואה את המטרה שלשמה נוצר המכשיר. לכן כשאנחנו שואלים על החיים, אנחנו עומדים בפני שוקת שבורה. גדולי הפילוסופים שבכל הזמנים ניסו להבין את חידת החיים, למצוא פשר ומשמעות לחיים עצמם, וכנראה שאף אחד לא הצליח. היה מישהו שסיכם, מהאסכולה האבינאית, שניסה לסכם 2500 שנה של פילוסופיה במשפט מאוד מאוד יהודי. הוא אמר, אחרי ככלות הכל לכלום אין משמעות, וגם לא למשפט שאמרתי. שזה מאוד מעודד, תודו. לנו יש הפריבילגיה שלא הייתה לו, לא לאריסטו, לא לאפלטון, לא לסוקרטס, ולא לפילוסופים שבאו לאחר מכן. יש לנו את התשובה לשאלה, תסלחו לי על היומרה ועל ההתנשאות, אבל לא אכפת לי, סבלנו בשביל זה מספיק לאורך ההיסטוריה. יש לנו הפריבילגיה שאין לאחרים. לא כי אנחנו יותר חכמים.
זה גם נכון, אבל לא, באמת, לא בגלל זה. זה בגלל שלנו היצרן סיפר למה הוא יצר את המערכת. ומרגע שהאדם פוגש את היצרן והוא מספר לו למה הוא יצר את המערכת, יש לו תשובה לשאלה מה תכלית המערכת, גם אם הפילוסופים לא כל כך יאהבו את זה. השאלה היא, איפה הוא סיפר לנו? איפה נתן הקדוש ברוך הוא את הפשר לחיים עצמם? חייב להיות שהוא נתן. הייתכן שהבורא יברא עולם ולא יאמר לאנשים מה תכליתו? אם לא הייתה לפני הבורא השאיפה שבני האדם ידעו מה התכלית, לשמה ליתן להם חוכמה. הבעיה היא שאנחנו מחפשים ולא מוצאים, אז אנשים אומרים, מה זאת אומרת איפה כתובה תכלית החיים? כתוב בתורה, צריך לקיים מצוות. אז קודם כל זה נכון, צריך לקיים מצוות, אבל איך המצוות תורמות לעצם החיים, זה לא כתוב. חוץ מזה, אם התורה היא המקור ששם מצוי פשר החיים, יש כאן משהו שהוא לכאורה לא הוגן. אז בשביל מה לברוא מיליארדים של בני אדם שלא קיבלו את התורה? כי הם בני נוח. מה, להם לא מגיע לדעת מה פשר החיים? להם אין פשר, אין מטרה, אין תכלית, הם מיותרים כאן, רק אנחנו חשובים. אם הם מיותרים, אז למה כותב הרמב"ם שחסידי אומות העולם, יש להם חלק לעולם הבא? אז אם יש להם חלק לעולם הבא, ברור שהם חלק מהתוכנית. חוץ מזה, כל יום אחרי התפילה השחרית, מנחה וערבית, אנחנו מזכירים פסוק שמדגיש שלאומות העולם יש חלק בתכלית הבריאה, שנאמר, יכירו וידעו כל יושבי תבל, לא עם ישראל. מה יכירו וידעו? כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. ואז לפניך השם אלוהינו יכרעו ויפולו, ולכבוד שמך יקר איתנו, והנה הפסוק, ויקבלו כולם את עול מלכותך, ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד. כלומר, אנחנו אומרים 3 פעמים ביום שגם לאומות העולם יש חשיבות לעצם החיים, כי יש להם חלק בתכליתם. אז איך ייתכן שהבורא יניח את תכלית החיים ואת פשר החיים בתורה שניתנה רק לעם ישראל, שהרי אתם המעט מכל העמים? חוץ מזה, נניח שנגיד שכך רצה הקדוש ברוך הוא לכתוב את פשר החיים דווקא בתורה שהוא נתן לנו, והוא שמח עלינו שאנחנו נספר אותה לאומות העולם. בסדר, יש בעיה אחרת. אז בשביל מה נבראו כל האנשים עד מתן תורה? שהרי אנחנו יודעים ש26 דורות מבריאת האדם ניתנה תורה. אז למה לא ניתנה תורה כבר לאדם הראשון? בקיצור קשה. לכן, אם אנחנו מחפשים את פשר החיים, אנחנו צריכים לחפש את הפשר הזה במקום אחר, לא סטנדרטי, קצת שונה. רק לפני שאנחנו מציגים אותו, אני רוצה ברשותכם להרחיב בקצרה על אותו אזור בתורת ישראל ששם הפשר נמצא. אנחנו יודעים שתורת ישראל משולה לפרדס כנגד פשט, רמז, דרש וסוד שיש בתורה. אז מה זה פשט? אנחנו חושבים שמה שפשוט זה פשט, למרות שזה בכלל לא פשוט, אבל אנחנו חושבים פשוט. מה זה רמז? זה לא כתוב במפורש, זה רמוז. מה זה סוד? טוב, סוד כולם יודעים, לכן זה סוד. אז מה זה דרש? בלשון הקודש דרש זה לחפש, ודרשת וחקרת היטב, ובמצוות השבת ודע כתוב, והיה עמך עד דרוש אחיך אותו. כלומר, המילה לדרוש בלשון הקודש, קוראים לזה היום לחפור, לחפש. מה יש לחפש במדרש? על כך כותב רבי אברהם בן הרמב"ם, יש הרבה מה לחפש במדרש. כתוב בפסוק, כך מביא בעל אפיקי יהודה, תפוחי זהב במשכיות כסף דבר דבור על אופניו, ופסוק נוסף אומר, שמחוני באשישות רפדוני בתפוחים. אומר המדרש, שמחוני באשישות,
אלה הלכות, רפדוני בתפוחים, אלו אגדות. כלומר, ההלכה נמשלה לאשישות, והסוד נמשל לתפוחים. שואל בעל הסולם בהקדמה לתלמוד 10 הספירות, מה ההבדל בין אשישות לתפוחים? אשישות זה גביעים. גביעי כסף, שמחוני בגביעי כסף ורפדו אותי בתפוחים. אם ההלכה נמשלה לגביע כסף, צריך למצוא את ההסבר למה ההלכה היא גביע כסף והסוד, האגדה, היא תפוחים. והוא אומר פשוט, כשאדם נותן לחברו גביע כסף עם יין, מה חשוב, הגביע או היין? התשובה היא שניהם. האמת תלוי ביין, אבל התשובה היא שניהם. יש יין, שזה התוך, ויש גביע כסף, שהוא החוץ. שניהם חשובים. לכן ההלכות נמשלו לגביע כסף של יין, כי בהלכות יש גם בפנים וגם בחוץ. יש את ההוראה המעשית, שזה הבחוץ, הדבר המעשי, ויש את הפנימיות של ההלכה, שהיא מתורת הסוד, שהיא נמשלה ליין. לעומת זאת, אגדות חז"ל, באגדות חז"ל זה תפוחים. התפוח אין לו חיצוניות, יש לו רק פנים. חיצוניותו נזרקת. לכן תורת הסוד והאגדה הן חשובות מאוד, כי יש בהם רק פנים ואין בהם חוץ. נכון חברים, ידוע לי שיש שיטות נוספות, אבל כאן הזכרנו גם את רבי אברהם בן הרמב"ם במאמר על האגדות, והרחבנו רבות בנושא הזה, אולי 10 שיעורים, בסדרה שלנו הקדמה לפנים מאירות, מי שירצה ייקח זאת משם, אבל בשורה התחתונה כולם מסכימים שיש פנימיות בדרשה. וכך כותב הרמב"ם, אביו של רבי אברהם, בהקדמתו לפירוש המשניות. וכך הוא כותב על רובד המדרש. וזה העניין הרביעי. רוצה לומר, הדרש הנמצא בתלמוד, אין ראוי לחשוב. אגב, כשהרמב"ם אומר אין ראוי לחשוב, זה אומר שיש אנשים שחושבים שיש מקום לחשוב, והוא בא להוציא מדעתם. אין ראוי לחשוב שמעלתו של המדרש מעוטה ותועלתו חסרה, אבל יש בו תבונה גדולה, מפני שהוא כולל חידות פליאות וחמודות נפלאות. למה? כי הדרשות ההם, כשיסתכלו בהם הסתכלות שכלי, כלומר באופן מעמיק, יובן מהם הטוב האמיתי, מה שאין למעלה ממנו, ויגלה מהם מן עניינים האלוהיים ואמיתות הדברים, מה שהיו אנשי החוכמה מעלימים אותו ולא רצו לגלותו, והנה הגענו אליהם. וכל מה שקילו בו הפילוסופים דורותיהם, כלומר אם אתה מחפש תשובות לשאלות שהפילוסופים נתקעו איתם, לך אומר הרמב"ם מלפיק המדרש, אבל תיזהר, מבחוץ זה נראה לא מובן בכלל, מאוד משונה, סיפורים מוזרים, אבל זה בכוונה ככה. רצו להסתיר שלא כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. ואם תביט אותו על פשוטו, תראה בו עניינים רחוקים מהשכל, שאין למעלה מהם. ועשו דבר זה לעניינים נפלאים. ללטוש רעיוני התלמידים, וכדי לעבר עיני כסילים שלא יזהירו ליבותם לעולם. בקיצור חברים, הרמב"ם כותב, אם אתה מחפש פשר לשאלות היסוד בחיים, בחיי האדם כלפי עצמו, בין האדם למקום, בין האדם לעולמו, תחפש את התשובה במדרש, וזה למעשה גם כתוב בספרי על חומש דברים, במדרש ההלכה, שם כתוב שדורשי האגדות אומרים, רצונך להכיר את מי שאמר והיה העולם, למוד אגדה. למה דווקא האגדה? שמתוך כך אתה מכיר את מי שאמר והיה העולם, ומדבק בדרכיו. הבנתם חברים? אם אנחנו מבקשים תשובה לפשר החיים, ואנחנו יודעים את כל מה שקראנו עד עכשיו, לפני שאנחנו מחפשים בכל ספר אחר, אנחנו הולכים למדרש. אלא שהמדרשים הם רבים, ולכן אנחנו זקוקים להדרכה. אבל ברור לחלוטין שלא ייתכן שהבורא יברא את הנבראים, כשרצונו להיטיב להם, וישקיע כל כך הרבה בבניין היקום והעולם, ובקיום האדם, ואת תכליתו של האדם, לא יגלה. לכן צריך לחפש את התשובה
במדרש. וכאן אני מבקש להציג לפניכם מדרש פליאה. גם במיקום שהוא ממוקם, גם בדברים שנאמרים בו, מאוד מוזר. המדרש הזה מופיע במסכת נידה, ושם כתוב כך: דרש רב סמלי. דרש זה מלשון חיפוש. זאת אומרת, מיד אנחנו הולכים לתחום המדרש. זה לא פשט וזה לא רמז. מה דרש? רב סמלי נכנס לבית המדרש ואמר לתלמידים שלו, התחדש לי חידוש עצום שאני רוצה לספר לכם. למה הוולד דומה במעי אמו? כלומר, למה דומה העובר כשהוא ברחם אמו? טוב, אולי הרב היה באולטרסאונד, והוא חוזר עם חוויות לספר, אבל זה לא ברור, כי לא היה אולטרסאונד, וגם מה העניין האולטרסאונד בבית המדרש? למה הוולד דומה במעי אמו? הוא אומר לתלמידים, לפנקס שמקופל ומונח, ידיו על שתי צדעיו, שתי אציליו על בית הרכובותיו ובית עקביו על בית עקבותיו. וראשו מונח לו בין ברכיו, ופיו סתום וטבורו פתוח. ואינו מוציא ראי שמא יהרוג את אמו, ואוכל ממה שאמו אוכלת, ושותה ממה שאמו שותה. טוב, עד כאן יש תיאור אמבריולוגי של איך נראה העובר ברחם אמו, ואיך המערכת שלו מתפקדת, שזה יפה בשביל התקופה שבה הדברים נאמרו, אבל לא ברור איך זה קשור לא למדרש ולא לבית המדרש. והוא ממשיך, וכאן העסק הולך ומסתבך, כמו שהרמב"ם כותב, שבמבט פשוט הדברים נראים מוזרים לגמרי. עד עכשיו זה היה נשמע סביר, אבל כאן יש תפנית. והוא כותב, וכיוון שיוצא לאוויר העולם, נפתח הסתום ונסתם הפתוח, שאלמלא כן אינו יכול לחיות אפילו שעה אחת. כלומר, ברגע שהוא נולד, הפה נפתח, הסתום נפתח והפתוח נסגר, גם כן. הנה זה בא. ונר דלוק לו על ראשו. תסכימו איתי שגם בהדמיה תלת-ממדית של העובר לא מוצאים שם נר. גם אין מקום שם לנר, וגם אם יש, הוא לא ידלק, כי אין שם חמצן. אבל פה כתוב שכן. ונר דלוק לו על ראשו, וכאן תיקחו אוויר, כי אם אתם הולכים ליד אישה בהיריון, כדאי שתחשבו פעמיים, כי העובר כתוב צופה ומביט מסוף העולם ועד סופו. יפה. ואל תטמע. אם כותב רב סמלי ואל תטמע, זה אומר שהתלמידים בבית המדרש הרימו גבה. לא, אל תטמע. איך הוא יכול לראות מסוף העולם ועד סופו? כלומר, אם הנר לא היה להם קשה, אבל לראות מסוף העולם ועד סופו קשה מאוד, אמר להם ואל תטמע, שהרי האדם ישן כאן וחולם חלומות באספמיה. בתקופת רב סמלי, אספמיה היה סוף העולם. ספרד. אז אדם ישן כאן וחולם חלומות בסוף העולם. איך זה אפשרי? אז כמו שזה אפשרי, ככה הוא רואה. תסכימו איתי שההסבר לאל תטמע לא מסלק את התמיהה, אלא מעצים אותה יותר. אבל זה טבעו של מדרש. נמשיך. ואין לך ימים שהאדם שרוי בהם בטובה יותר מאותם ימים. למה זה הימים הכי טובים שהאדם שרוי בהם? זה עוד נראה בהמשך, אבל דבר אחד ברור, שאלו הימים הכי טובים, שזה מאוד מעודד. זאת אומרת, כשתינוק נולד ומתחיל לחיות ומתבגר, אומרים לו, תראה, את השיא כבר עברת. עכשיו אתה הולך ומתדרדר, שלא מוסיף הרבה לאיכות החיים שלנו. וממשיך המדרש ואומר, ומלמדים אותו כל התורה כולה. אני, כשקראתי את זה, הבנתי מה פירוש המושג חזרה בתשובה. חשבתם פעם על המושג הזה? חוזר בתשובה?
כשאדם חוזר, זה אומר שהוא היה באיזה מקום והוא חוזר לשם. ואני שואל, אדם שנולד במשפחה שאינה שומרת מצוות והוא מתחיל לשמור מצוות, הוא לא חוזר בתשובה. הוא מתחיל לקיים מצוות. והתשובה נמצאת במדרש הזה. מסתבר שברחם כולם לא דתיים, חרדים אולטרה אורתודוקסים. למה? כי למדנו שהוא לומד כל התורה כולה. ולמדנו שהוא חי על חשבון אחרים. מה זה אומר? זה אומר שבהתחלה כולנו היינו חרדים, רק שקרה משהו בדרך ועזבנו ואז אנחנו חוזרים. ולכן זה נקרא חזרה בתשובה, לא מצאתי הסבר יותר משכנע. נמשיך. וכיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, כמו שהיו אומרים לנו שהשקע הזה שיש לנו כאן הוא תוצאה של הסתירה של המלאך, ומשכחו כל התורה כולה. וכאן שוב עולה שאלה, אם לימדו אותו את כל התורה כולה, זה אומר שזה חשוב, אז למה להשכיח אותו? ואז גם מאיימים עליו, עוד לפני שהוא מתחיל לחיות. פלא שכשהתינוק נולד הוא בוכה, הוא עוד שרוי בטראומה של השבועה שהשביעו אותו. ומשביעים אותו לפני שהוא יוצא לאוויר העולם. מה השבועה שמשביעים אותו? מספר רב סמלאי לתלמידיו, תהי צדיק ואל תהי רשע. ואפילו כל העולם אומרים לך צדיק יהיה בעיניך כרשע. ודע שהקדוש ברוך הוא טהור ומשרתיו טהורים ונשמה שנתן בך טהורה. אם אתה משמרה בטהרה מוטה, ואם לאו הרי ננוטלה ממך. ואם המשפט הזה הוא יוצא החוצה. עכשיו פלא שהוא בוכה. חברים יקרים, עם יד על הלב, לא מוזר המדרש הזה? שואל מהר"ל מפראג עליו השלום, גם בפירושו על מסכת נידה על הדף, וגם בדרשה לשבת הגדול, וגם בדרשה לשבת תשובה, שבשלושת המקומות הוא מביא היבטים שונים של המדרש הזה, והוא שואל שם שאלות קשות. מה מקום מדרש זה בבית המדרש? מה מעניין את התלמידים? איך נראה העובר ברחם אמו? ומה פשר כל הדימויים האלה של הנר שמלמדים, שמקים אותו, סותרים על פיו, משביעים אותו? מה זה בא ללמד? והוא אומר שאם אתם ואני מחפשים תשובה לפשר החיים ולערך החיים עצמם, אם אנחנו רוצים לדעת היכן הניח הקדוש ברוך הוא את המודל, את היעד, לאן צריך להגיע, צריך להסתכל על העובר ברחם אמו. למה? פשוט מאוד. היו פילוסופים שטענו שיש בורא לעולם. הם קראו לו סיבה ראשונה, אבל זה בכלל לא משנה כרגע. יש מישהו מאחורי כל המערכת הזאת. כך הם טענו. אבל הוא לא מתעניין בנו. למה הוא לא מתעניין בנו? בגלל שאנחנו שפלים שאין כמונו לגנות. תסתכלו עלינו. אגב, אם אני הייתי אומר את המשפט הזה, בטח הייתם כועסים. שאנחנו שפלים ובזויים עד שאין כמונו לגנות, כפי שכותב בעל הסולם בשאלה החמישית, בהקדמה לספר הזוהר, אין כמונו לגנות, אנחנו אנשים טובים, למה אין כמונו לגנות? אנחנו כדי להסביר את הטיעון הזה, שהוא מאוד אמיתי, נאמר משפט קצר. אם המחשבות שלנו היו שקופות, וכולם היו יכולים לראות אותם, מה היה קורה? הייתם יודעים מה אני חושב עכשיו. לכן הייתי צריך לשלוט על המחשבות, וזה דבר שהוא כמעט בלתי אפשרי. אבל יותר מזה, אם האדם הוא טוב מטבעו, כפי שרצו לטעון בסוף המאה ה-19, עד שקיבלו שיעור בטבע האנושי במאה ה-20, אם האדם הוא טוב מטבעו, למה צריך לחנך אותו? חשבתם פעם מה היה קורה אם היינו מוציאים עובר מרחם אמו, ופשוט נותנים לו ללכת, לגדול באופן טבעי, בלי תוספים. היה צומח יצור ששואב להחריב את העולם, והשאלה אם הוא יחריב את העולם או לא, תלויה רק בשאלה כמה כוח יש לו. האדם הוא יצור שאם לא מגבילים את רצונו הוא מחריב את העולם. לא ייתכן שאלוה אין סופי, טוב ומיטיב, כל יכול שאין מונע לרצונו, יברא בריאה כזאת שפלה ועוד ישגיח עליה. לכן הוא לא משגיח. בדיוק בסדק הזה נכנס
רב סמלי, ואומר לתלמידים שלו, אתם יודעים למה אנשים הגיעו למסקנה שהקדוש ברוך הוא לא משגיח על בני אדם? כי הם חושבים שהאדם לא ראוי להיות מושגח, אבל אתה יודע למה הם חושבים כך? מסיבה פשוטה. תארו לעצמכם, אומר רב סמלי לתלמידיו, שאדם מעולם לא ראה שעון רולקס, או כל שעון אחר. ושואל כמה עולה השעון, אומרים לו 50,000, 100,000, הרבה מאוד כסף, והוא לא מבין מה כל כך יקר בזה, אומרים לו זה משהו חשוב מאוד. אנשים שלא מבינים אומרים שהם מבינים למה זה מאוד חשוב. מצוין. עכשיו הוא רואה שהשעון של בעל השעון הכל כך חשוב מתקלקל כל שבוע, הוא אומר לו תראה אני קניתי שעון ב10 שקלים, מדייק כבר 30 שנה, השעון הזה לא שווה לקנות אותו. ומה שהוא לא יודע שהמסקנה שהוא הגיע אליה מוטעת מסיבה פשוטה. כי השעון שעליו הוא בנה תילי תילין של מסקנות הוא שעון מזויף. הוא לא השעון המקורי. כדי לקבוע דעה אם השעון שווה או לא שווה את הסכום שדורשים עליו, אתה צריך לפגוש בשעון המקורי. אומר רב סמלי לתלמידים שלו, אתם יודעים למה הפילוסופים הגיעו למסקנה שאין השגחה? כי הם מעולם לא ראו את האדם המקורי. הם ראו חיקויים, הם לא ראו את אדם הראשון. הם ראו אנשים אחרי חטא אדם הראשון. לפני חטא אדם הראשון האדם היה שונה לגמרי. הרמב"ם כותב בחלק א' בפרק ב' במורה נבוכים, הרמב"ם כותב שהאדם הראשון לפני החטא, הטוב והרע, האמת והשקר, היו מסונכרנים אצלו. היום יש דבר שהוא אמיתי, אבל הוא מר. יש דבר שהוא שקר, אבל הוא מאוד מתוק. אצל אדם הראשון הכל היה עובד לפי הספר. אם זה אמיתי, זה גם מתוק. ואם זה מר, סימן שזה שקר. וכן להפך, אם זה שקר, סימן שזה מר. לכן, כאשר הנחש מנסה לפתות את האישה לאכול מן העץ, מה הוא אומר לה? והייתם כאלוהים יודעי טוב, הרי אומרת לו, מה פתאום? לא רק שלאכול אנחנו לא יכולים, גם אם ניגע בו לא נשאר בחיים. כלומר, היא הוסיפה, חז"ל אומרים שמכאן לומדים שכל המוסיף גורע, אבל למה היא אמרה את זה? היא לא שקרה. היא אמרה, כיוון שאסור לנו לאכול מהעץ, שהקדוש ברוך הוא אמר, לא תאכלו ממנו, כיוון שהוא אמר לא לאכול, לא רק שלאכול מזה זה נורא ומר בשבילנו, אפילו לגוע זה כבר לא טוב לנו. למה? כי האמת והשקר והטוב והרע היו מסונכרנים אצלם. אם היו רואים הפילוסופים את האדם הזה, אם המלאכים נכשלו בו וחשבו לאלוה וביקשו לומר לפניו קדוש קדוש קדוש, הפילוסופים לא היו חושבים כך. אומר רב סמלי לתלמידים, אל תתרגשו מהפילוסופים היוונים. זה שהם אומרים שהאדם לא מושגח, זה רק כי הם לא פגשו את המודל, את הדוגמה המקורית. אומרים לו התלמידים, כן, אבל איפה הדוגמה המקורית נמצאת? אמר להם רב סמלי, ברחם אמו. למה הוולד דומה במעי אמו? לאדם הראשון. למה? זה כתוב בגמרא במקום אחר. הגמרא מספרת שאנטונינוס פיוס, הקיסר הרומאי, יש אומרים שזה היה מרקוס אורליוס, אבל זה בכלל לא משנה, או סבירוס, אבל אחד הקיסרים, הגמרא אומרת אנטונינוס, היה לומד עם רבי יהודה הנשיא, עורך המשנה. אנחנו מדברים על משהו כמו 220 לספירה, והם יושבים ולומדים, ויש כמה דיונים ביניהם שמופיעים בתלמוד. יש מהם כמה דברים שכתוב שהודה רבי לאנטונינוס. כמה דברים אנטונינוס הודה לרבי, הוא היה חובב פילוסופיה הקיסר הזה, והיו כמה דברים שרבי אמר לאנטונינוס, אתה צודק. מה אחד מהם? שאל אנטונינוס את רבי יהודה הנשיא, היצר הרע, האגו, הרצון לקבל בלשון בעל הסולם, מתי הוא נכנס באדם? האם הוא נכנס בו בשעת יצירה או בשעת לידה? מתי הוא נכנס? האם כשהעובר ברחם אמו כבר יש לו יצר הרע, או שהיצר הרע של האדם נכנס בו רק כשהוא נולד? אמר לו רבי יהודה הנשיא, כבר ברחם.
אמר לו אנטונינוס, אם היצר הרע היה נכנס ברחם, ואמא שלו הייתה שוכחת לאכול, היא לא הייתה נשארת בחיים מהמכות שהוא היה נותן לה. מבעט באמו ויוצא. למה הוא לא יוצא בכוחות עצמו? כי עוד אין לו רצון עצמי. ולכן קשה לומר כדבריך, אדוני הרב, שהיצר נכנס באדם כשהוא ברחם. והודה רבי לאנטונינוס. כלומר, מהגברה אנחנו לומדים שכשהעובר נמצא ברחם אמו, הוא שונה מהמצב האישיותי שאנחנו מצויים בו. לנו יש רצון, אנוכיות, רצון לקבל, לקחת, לבלוע, והעובר ברחם אמו, הרצון שלו על פתיליה. רק כדי להתקיים. מתי הוא נכנס? כשהוא נולד ולכן הוא בוכה. אז אם העובר ברחם אמו הוא נטול יצר הרע, זה הכי קרוב והכי דומה לאדם הראשון לפני החטא. שהאדם הראשון לפני החטא, הרצון שלו לקחת היה מנוון. אומר רב סמלי, אם היו הפילוסופים מסתכלים על אדם הראשון, היו לומדים שהאדם הזה ראוי להיות מושגח. אין אותו? תסתכל על העובר. אם אתם רוצים להבין מה תכלית הבריאה, תכלית החיים, ואיך נראה האדם השלם, כלומר, לאן אנחנו צריכים להגיע, מהו היעד, תסתכלו על העובר. למה הוולד דומה במעי אמו? לפנקס שמקופל. תגידו חברים, עם יד על הלב, מה ההבדל בין ספר לפנקס? חשבתם? תשובה פשוטה. בספר אתה קורא מה שאחרים כתבו. בפנקס אתה כותב את מה שאחרים יקראו. פנקס, כך תסתכלו גם במשנה, גם בתלמוד, חנווני על פנקסו. פנקס זה מין לוח כזה שכותבים עליו חשבונות. כלומר, כשמדברים על פנקס בתלמוד, בדורו של רב סמלי, מדברים על דף חשבון. אתה יודע למה העובר דומה? לדף חשבון, לפנקס שמקופל. הפנקס פתוח והיד רושמת. הפנקס הוא סמל לעובדה שהקדוש ברוך הוא משגיח על בני האדם, כי הם ראויים להיות מושגחים, כי הם נזר הבריאה, ואם לא נחשוב כך שנסתכל על אדם הראשון טרם החטא, ומזה נבין שהקדוש ברוך הוא לא רק מצוי, הוא משגיח. ולכן האדם כשהוא ברחם אמו הוא מקופל כמו פנקס ללמד אותנו שהוא יצור מושגח. עכשיו תגידו לי אתם, כשמסתכלים עלינו, אנחנו מתנהגים בצורה, עכשיו אתם מסתכלים עליי, אני מדבר למצלמה, אתם יושבים מול המסך ואתם מסתכלים עליי. לא רוצה לגלות סודות מאחורי הקלעים, אבל אתם מניחים שכשאני נמצא מחוץ למצלמה, אני מתנהג בצורה קצת שונה ואולי גם מדבר אחרת. כשמסתכלים עלינו, אנחנו מתנהגים אחרת לגמרי. כשאתה נמצא בעבודה, אתה אוכל עם כפית ומזלג, כי לא נעים. אבל כשאתה בבית, בגלל שאתה חסיד של איכות הסביבה ונגד זה, אז אתה ישר מהסיר, כי לחסוך, שפוך מים, ביוב, שקיות ניילון, חד פעמי, כמו שהיום מקובל. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו מבין שבחוץ הוא לבוש אחרת מהבית, בחוץ הוא מתנהג אחרת מהבית. אני לא אומר יותר טוב או פחות טוב, זה בכלל לא מחייב, אבל שונה לגמרי. בחוץ על פי הקוד החברתי, ובבית בממלכה שלי. עכשיו חברים, מה יקרה אם ישימו לאדם מצלמות בבית? החברים מהעבודה לא הגיעו. יהיה הבדל בין הבית לעבודה? לא. למה? כי לא צריכים להיות אנשים בתוך הבית. עצם העובדה שהוא יודע שאנשים צופים בו כשהוא בתוך הבית, הוא מתנהג בצורה שונה. לכן, כשאנחנו עובדים במפעל ייצור ביטחוני, מסווג מאוד, ואנחנו אנשים אמינים שיודעים כמה חשוב לייצר את מה שאנחנו מייצרים, ויש בקרת איכות, ואנחנו מאוד משתדלים, כי אנחנו גם אידיאליסטים ולא רק אוהבי ממון. למרות זאת, אם יבוא יום אחד המנכ"ל ויגיד שעל פי הוראות התקשיר הוחלט להציב מצלמות באולם הייצור, הייצור יקבל שדרוג באיכות. קטן, גדול, אבל יהיה שדרוג. למה? כי מתבוננים בך. לכן,
הפנקס המקופל מלמד את האדם לזכור, תסתכל על העובר, מישהו צופה בך, אתה לא יכול לעשות מה שמתחשק לך. אתה פנקס, אתה רושם את החיים בעצמך, ואתה תיתן עליהם דין וחשבון. לכן לפני שאתה יוצא החוצה, כדאי שתיקח את זה בחשבון. עכשיו תגידו, אדם שיודע שמסתכלים עליו, לא יתנהג אחרת? איך נראה אדם חושב? כשרוצים לצייר אדם חושב, איך מציירים אותו? ככה. לכן אומר רב סמלאי, שתי ידיו על שתי צידיו. אתה יודע למה העובר נמצא בתנוחה של פנקס? ככה למדנו. למה הידיים בצד? הידיים בצד לסמל שתכונת ההתבוננות והחשיבה הם הכלי המרכזי בארגז הכלים של האדם שיודע שהוא מושגח. אני זכיתי לראות את גדולי ישראל, לא יכול להגיד שלמדתי מהם, אבל זכיתי לראות גדולי ישראל שחיו בצורה הזאת של העובר. לא הייתה תנועה אחת בשנים שאני ראיתי שהם עשו בלי שהם חשבו קודם. צופים בהם, משגיחים עליהם. לכן היצור המושגח שזוכר את הפנקס, לא יכול שלא להתנהג בכובד ראש, במחשבה, בשאלה איך אני מתקדם לעבר המטרה שלי. ולכן כותב רמח"ל בפתיחה לספרו המפורסם מסילת ישרים, שיסוד החסידות, וזה אגב נכון בכל תחום ובכל מקצוע, רק הוא עוסק בחסידות, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת לו לאדם מהי חובתו בעולמו. כשאתה חייל, ואתה יוצא למסע ניווט, ויש לך נקודת ציון, ואתה לא יודע לזהות איפה היא, אתה לא עושה תנועה של מטר, לפני שאתה יודע האם התנועה הזאת מקדמת אותך למטרה, או מרחיקה אותך. כי אם אתה לא יודע לאן צריך להגיע, כל תנועה יכולה להיות באוכריך. מספרים על רבי יצחק בלזר, עליו השלום, רבי צלה פטרבורגר. הוא היה אחד משלושת התלמידים המובהקים של רבי ישראל מסלנט. איש שכל חייו חי תחת ההבנה שהוא פנקס מקופל. האיש הזה, יש כל כך הרבה מה לספר, אבל לפני שהוא נפטר, מספרים שבאו אצלו התלמידים ואמרו לו, רבי, למדנו אורחות חיים ונזכה בהם לחיי העולם הבא. או במילים שלנו, רבי, אתה הגעת לדרגה של שלמות בלתי נתפסת. יש לך מידע על כל רגע בחיים מה עשית בו. תן לנו טיפ. אמר להם הרב עליו השלום, לאן שאתם חושבים שהגעתי, לא הגעתי. אגב, זה פרט מאוד חשוב, כי מי שאומר שהוא הגיע לאן שאנשים חושבים, הוא בטוח לא הגיע. אבל למרות שלא הגעתי, אני אתן לכם עצה. הוא סיפר להם משל שאני משדרג לכם אותו רק כדי שלא תרדמו לי מול המסך בשעה כזאת. בחור אחרי 4 שנים בצבא, נוסע לדרום אמריקה להשתחרר, מגיע לאיזה כפר נידח, רוצה להיכנס לג'ונגל. אומרים לו המקומיים, כך מפה, מצפן, אתה יודע, זה לא יער ירושלים, זה... אמר להם, אתם שמעתם על מדינת ישראל? אמרו, בטח, הארץ של הבייבל. יפה. על צה"ל שמעתם? בטח, הצבא, גולני. או, גולני חשוב. אני הנווט הכי טוב בגולני, הוא אומר להם. לא צריך מפה, לא צריך מצפן. טפלו באלה שמגיעים מאמריקה. אני נכנס ליער, פנימה 3 ימים, ו3 ימים החוצה, תוך שבוע אני כאן. הם מנענים לו בראש, בתנועה שהם יודעים לעשות היטב, כי הרבה גולנצ'יקים כבר עברו שם, ומסמנים איקס על עוד אחד. אבל הוא היה באמת מסודר, נווט טוב, לוקח את כל הזה, מודד, מסתכל, בשמיים, בארץ, שם סימנים, הכל פיקס, נכנס 3 ימים פנימה למעווה הג'ונגל, קוראת כמה עצים, תולה ארסל בקרחת היער, אוכל קופסת תירס, רושם מאחורה 1900, רושם מה שרושם,
ומתכנן מחר להתחיל לחזור, והוא יודע את הדרך, כי הוא לא מי שהם חושבים שהוא. והוא באמת חוזר. יום, יומיים, 3, ביום השלישי הוא מטפס למעלה לראות את האורות של הכפר, אבל אז הוא רואה משהו מוזר. הוא רואה קרחת יער, באמצע דגל ישראל עם קופסה של תירס, שכתוב על זה 1948, והוא נופל מתעלף, כי הוא מבין שהוא אבוד, שהוא לא יכול לצאת מכאן, שהוא טעה בדרך, שהוא טיפש, שהוא לא לקח מפה ומצפן עם הגאווה שלו. אף אחד לא יודע כמה זמן הוא ישן כך, כי רבי צלב לזר לא סיפר, אבל פתאום הוא מרגיש שמישהו נוגע בו, פותח את העיניים באימה, חשב נמר, רואה בן אדם זקן בלי שיניים עם שיער שיבה, מסתכל עליו, נוגע בו, אומר לו אין לי כסף, אומר לו מי צריך פה כסף? יש לך מפה? מצפן? אומר לו לא, למה? הוא אומר לו אז גם אתה מגולני. הוא אומר לו איך אתה יודע? הוא אומר לו בוא שב, אחוות לוחמים לא עוברת ב-60 שנה. תוקע בו כתף ואומר לו, לפני 60 שנה היה אחד הנווט הכי טוב בגולני. הגיע לפה, אמרו לו, תקח מפה, מצפן, אמר להם שהוא מסתדר לבד. זה אני. אבל אל תבכה בחור צעיר. המצב שלך הרבה יותר טוב מהמצב שלי. אתה יודע למה? נראה לך שאני מחכה לך פה 60 שנה? אני יושב בתל? במשך 60 שנה אני מנסה לצאת מהיער. כל יום, כל דרך שאני עושה, אני רושם מפה חדשה, כדי שאם לא אצליח לצאת, מחר לא יחזור על הטעות של אתמול. אתה רואה את הרמה הזאת של הדפים? אל תזוז מטר, לפני שאתה לא עובר עליהם ויודע אותם בעל פה, כי במפות האלה, אמנם לא כתוב איך יוצאים, אבל לא פחות חשוב, כתוב איך לא יוצאים. תלמדו, אמר הרב לתלמידים בספרים שלי, ותראו מה לא לעשות כדי להגיע לשלמות. הבנתם חברים? לכן יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר והתאמת לו לאדם מהי חובתו בעולמו. קיבלת זמן קצוב, כל רגע שלא התקדמת לעבר המטרה, גם בהנחה שלא צעדת אחורנית הפסדת רגע. לכן אומר רב סמלאי, אין דבר יותר חשוב לאדם שיודע שהוא מושגח ושיש לו מטרה יותר מתכונת ההתבוננות שאותה זכיתי לראות אצל רבותיי. שום תנועה לא הייתה ללא חשבון. טוב, אז הוא חושב, נכון, אבל לחשוב זה חשוב. השאלה על מה לחשוב, כאילו אם הוא לא יודע לאן צריך להגיע, הוא יכול לשבת מול המפה הגולנצ'יק שלנו שנים, והוא באמת התבונן. בעלתה צריך שתהיה מטרה ברורה כדי שהאדם ידע איך על ידי ההתבוננות הוא יוכל לחשב צעדיו ולהגיע לשם. לכן זה כתוב בהמשך המדרש. אנחנו יודעים שעל פי תורת ישראל, תכלית בריאת האדם היא להביא אותו לדביקות באלוה הנצחי והאינסופי. או כפי שכותב הרמח"ל, שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו, שזהו התענוג הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. ולא מפני שהרמח"ל היה דתי הוא אומר את זה. הוא אומר את זה בצורה שכלתנית וברורה, למה זו המסקנה המתבקשת. וככה הוא מלמד. אגב, בעל הסולם, עליו השלום, בהקדמה לספר הזוהר, מי שירצה להרחיב יוכל לעיין בפלייליסט שלנו בערוץ, הקדמה לספר הזוהר, שם הוא גם עוסק בשאלה הזאת, והוא נותן משפט מאוד לא ברור. הוא אומר, השכל מחייב שהלא הוא יתברך הוא טוב ומיטיב. עכשיו תגידו לי חברים, אם היו אומרים לנו, אתה חייב להאמין שהשם הוא טוב ומיטיב, ואנחנו אנשים דתיים, אוקיי, מאמינים, הכל בסדר. אבל בעל הסולם לא אומר אנחנו מאמינים, הוא אומר השכל מחייב, ושכל לאף אחד אין בעלות עליו. אז אם יש אדם שיש לו שכל, על פי בעל הסולם הוא מחויב להגיע למסקנה שהאלוה הוא טוב ומיטיב. טוב, אז אנחנו לא עוסקים באנשים שלא מאמינים באלוה. זה תחום אחר בהזדמנות אחרת, אבל מי שמאמין שיש אלוה, בהכרח שהשכל מחייב אותו שהוא טוב ומיטיב.
ואנחנו נעשה את זה בקיצור רב, כי כבר הרחבנו בזה בתוכניות אחרות, רק כדי שנוכל להמשיך במדרש המרתק שרב סמלאי מלמד אותנו. שהרמב"ם כותב שהסודות הכי גדולים והמתוקים והנפלאים נמצאים שם, במה שכילו הפילוסופים ימיהם. אם אנחנו אומרים שהאלוה הוא אינסופי, הוא בהכרח טוב ומיטיב. אומר בעל הסולם במקום אחר. למה? פשוט. מתי רע לבני אדם? לאנשים רע או כשיש להם חיסרון ואין להם מילוי, או כשיש להם מילוי ומישהו לקח להם אותו, ואז נהיה להם רע. כלומר, כשחסר זה רע, זה מייאש, זה מתסכל, זה מוציא את המצב רוח, וכשמתמלא נהנים. הבעיה היא שכשלוקחים את המתמלא ונהיה עוד פעם חסר, שוב סובלים, ונמצא שהאדם רע לו או כשיש לו חיסרון ואין לו מילוי, או שהיה לו מילוי והוא נחסר. עכשיו בואו ניקח דוגמה. בעל הבית לא משלם לפועל משכורת. הפועל הולך הביתה בבושת פנים. למה נפלו פניו? כי יש לו חיסרון שנצבר לאורך חודש ימים, והוא לא מתמלא. אנשים לא עובדים עכשיו, אין להם פרנסה, הם במצוקה גדולה, רע להם, לא טוב להם, הם דואגים מה יהיה. לא נתן לו משכורת. אבל מה יקרה אם בעל הבית נתן משכורת לעובד, ולא רק שנתן לו משכורת, הוא אומר, תראה, אני יודע שחודשיים עכשיו בגלל כל הבלגן שהיה לא עבדת, ואני יודע שאתה ממשיך לחיות ולאכול, קח עוד 2 משכורות, בונוס ממני. זה במאדים, הרי אנחנו ככה דיברנו מההתחלה. כשהוא הולך לבנק עם 3 המשכורות על חודש אחד, הוא שמח, כי הוא קיבל גם את החבילה, וגם 2 דובדבנים. אלא שמישהו ראה אותו צוחק בדרך לבנק, וזו סגולה בדוקה שאם מישהו צוחק בדרך לבנק, זה בגלל מה שיש לו ולא בגלל מה שאין לו. אז הוא רצה לזכות אותו מצוות ואהבת לרעך כמוך, ולווה ממנו את 3 המשכורות. לא ביקש, כי זכין לאדם שלו בפניו, וגם ידע שאם יבקש לא יסכים, אז על מנת להחזיר שיבוא המשיח. הוא נכנס לבנק, הוא אומר לו, מה אתה מחייך? הוא אומר לו, תכף, אין כסף. גם הוא הולך הביתה בפחי נפש, בפנים נפולות ובבושת פנים. למה? הרי קיבל מילוי, לקחו לו את המילוי. עכשיו שאלה, הרי אתם למדתם גמרא ויש לכם ראש טוב. אז נשאל, מה שונה בין הגנב לבעל הבית ומה משותף? מה הצד השווה שבהם? אז מה שונה כולנו יודעים. בעל הבית גרם לאדם שעובד אצלו רע כי הוא לא נתן לו. הגנב גרם לאיש שהלך לבנק רע כי הוא לקח לו. לכן הם לא דומים. אבל מה הצד השווה שבבעל הבית ובגנב? ששניהם עשו לשני אנשים רע בגלל שלהם חסר. לבעל הבית אין כסף לתת, לכן הוא גרם רע לפועל, ולגנב יש הרגשה של חסר, ולכן הוא לקח מהפועל את מה שבעל הבית נתן לו. ומכאן אומר בעל הסולם, ניתן להבין בשכל שרע עושה רק מי שחסר לו. תחשבו על זה. זה פשוט מרתק. מי שלא חסר לו כלום, אי אפשר שהוא עושה רע. תחשבו, ברוך השם, לאף אחד מאיתנו אין אנשים רעים בחיים. אבל תנסו לחשוב על דמות שהיא קצת שלילית בעיניכם, ותגלו שהדמות השלילית היא שלילית בגלל מה שהיא לוקחת מאיתנו, ולא בגלל מה שהיא נותנת. רע עושה רק מי שחסר לו. ולכן אי אפשר שהאלוה יתברך ויתעלה שמו עושה רע, כי הוא אין סוף, והוא אינו חסר, ואם הוא אינו חסר, אי אפשר שהוא עושה רע. אלא שכאן עולה השאלה, אם הבורא הוא לא חסר, ואי אפשר שחסר, שאין סוף עושה רע, אז איך יכול להיות שרע לבריות? הרי אנחנו למדנו שמי שברא את הנבראים זה הקדוש ברוך הוא. ולבריות רע והם סובלים. והבורא לא עושה רע כי הוא אין סוף, אבל המציאות מוכיחה שאנשים כן סובלים. אז יש פה פרדוקס. מצד אחד הבורא הוא אין סופי ואי אפשר שהוא עושה רע, אבל מצד שני הוא ברא נבראים שחסר להם וכשחסר זה רע. אז איך עושים שלום? אומר הרמח"ל פשוט, אם ראית עולם שיש בו אלוה אין סופי, שאי אפשר שהוא עושה רע,
שברא נבראים שחסר להם, וכשחסר להם רע, הרי ברור שהוא ברא אותם על מנת למלא את החיסרון שלהם, כי אם יישארו בחיסרון יהיה להם רע, ואי אפשר שהוא עושה רע. ומכאן אנחנו למדים שהבורא ברא את הנבראים כדי להיטיב להם. כמה להיטיב להם? כמה שהבורא יכול. כמה הבורא יכול להיטיב? כמה שהוא רוצה. אז אם הבורא הוא אין סוף והוא יכול להיטיב כמה שהוא רוצה, יש לו להיטיב לנבראים ללא גבול ומידה, בלי סוף של כמות ואיכות. ולכן, אם התענוג הוא פועל יוצא של מילוי החיסרון, ולבורא יש לתת לנו אין סוף של מילוי, ניתן לצפות מראש איזה גודל של חיסרון ייצר בנו הקדוש ברוך הוא. נכון, בלי סוף, הנפש לא תמלא, יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 4. למה? כי לרצון של האדם אין סוף. וכאן יש שאלה עצומה. אם הבורא ברא את הנבראים כדי להיטיב להם, והוא ברא בהם רצון שאין לו סוף, והניח אותם באקווריום, בעולם שלכל דבר בו יש סוף, האם יש לכם יותר רע מזה? אדם שנותנים לו לאכול יותר, מגישים לפניו מזון יותר מכדי רעבונו, אז חבל על מה שנזרק. אבל להרעיב בן אדם כדי לתת לו פחות ממה שאפשר לתת לו, זה דבר נורא. ומכאן אנחנו מבינים שאם הקדוש ברוך הוא אין סוף והוא לא עושה רע והוא ברא נבראים שהחיסרון שלהם יותר גדול מכל העולם, ברור שהוא הכין עבורם מילוי שלא נמצא בעולם והוא אין סופי ואותו הוא מבקש לתת להם. כשיש בעיה קטנה, אין סוף יש רק אחד. כי אם יש שניים זהים, אומר הרמב"ם בהלכות יסודי התורה, יש ביניהם סוף. ואם יש ביניהם סוף, אז הם שניים ולא אחד. ולכן, כיוון שהבורא יתברך הוא אין סוף, והוא ברא נבראים עם רצון שאין לו סוף, ואין בעולם עוד אין סוף חוץ מהבורא, וכל דבר שהוא פחות מאין סוף גורם לרע לנבראים, נמצא שאם הבורא שהוא אין סוף ואי אפשר שהוא עושה רע, ברא נבראים עם רצון בלי סוף שאין בעולם מה שיכול למלא חוץ מהבורא, ואומר שהקדוש ברוך הוא ברא את הנבראים כדי למלא את החיסרון שלהם, בו יתברך ויתעלה. וזה נקרא בלשון התורה ולדבקה בו. להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. זו תכלית הבריאה על פי תורת ישראל. אין לך דבר יותר מענג מן הדבקות בבורא יתברך. לכן כותב הרמח"ל שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם. למה לא על העולם? גם. אבל למה לא רק? כי לרצון של האדם אין סוף ולעולם יש. לכן הוא צריך מילוי שאין לו סוף, וחוץ מהשם אין דבר שאין לו סוף בעולם. לכן הוא נברא כדי להתענג על השם. עכשיו אני מבין שיש בינינו אנשים שיאמרו זה לא מוכר. שמע, להתענג על השם זה יפה אם נולדת דתי, ותאמינו לי, גם אם נולדת דתי זה לא תמיד מוכר. אבל אני לא מתרגש מזה. לא מתרגש בכלל. כשאני למדתי בישיבה, היה לי חבר מאוד חסכן. חסכן חיובי. זאת אומרת, ההורים שלו חסכו, והסבים, גם הוא חוסך. היה ממש כל דבר שאומר, היה חותך את העוגה ל7 ימים, מבקשים ממנו חתיכה, אומר זה ליום שלישי. זאת אומרת, מאוד מאוד חסכן. וגם היה מאוד תוסס שכדי להרגיע את התסיסה, היה זקוק לגורמים שמחוץ לגופו. ויום אחד, הוא חזר והודיע לנו שהוא יתארס. קודם כל שמחנו. אבל אז אמרתי לו, תגיד לי, משהו עובר עליך, אתה לא נראה רגיל, זאת אומרת, אתה שלם עם זה, הכריחו אותך, הוא אומר, מה פתאום? אני החלטתי, אתה יודע, הכי מוצאת חן בעיניי, ונפגשנו וכל כך מדהים, וזה, וכמה פגישות היינו, ובחיים לא היה לי טוב ככה, מה זאת אומרת, אני החלטתי. אמרתי לו, אז למה אתה נראה קצת מוזר? הוא אומר לי, זה כי אני מאוהב. בדקתי אצלי במילון, אני גדלתי בבני ברק. לא מופיע, צנזרו, המילה לא נמצאת. אמרתי לו, מאוהב? מה זה?
הוא אומר לי, אני אגיד לך מה זה, זה מה שמרגישים. זאת אומרת, שאתה תתארס, אני מאחל לך שגם אתה תרגיש. אמרתי לו, אבל אני סקרן, ועד שאני אתארס ייקח זמן, תספר לי מה זה מאוהב. הוא אומר לך, תספר לך מה זה מאוהב. איך אני אספר לך? תספר. אמר לי מאוהב, את כל מה שיש לי אני רוצה לתת לה. זהו. קרה לו משהו. ומה עוד אני שואל? וזה אחד שלא יושב על המקום רגע. הוא אומר לי, אולי תצחק עליי, אהרון, אבל תצחק בשקט. כל מה שאני רוצה, אם תשאל אותי מהיום עד 120, זה לשבת ולהסתכל עליה. עכשיו, היה ברור לי שקרה לו משהו. ומה עוד? אומר את הדבר השלישי, אני לא רוצה להגיד. אמרתי לו, תגיד, דאגה בלב איש ישיחנה. אמר לי, אבל לא, תגיד. הוא אומר, אם חס ושלום, יקרה לה משהו, רוצה למות. בן אדם, את כל מה שיש לו רוצה לתת למישהו אחר, לא רוצה לעשות כלום בחיים, חוץ מלשבת על כיסא ולהסתכל על בן אדם, ואם יקרה לבן אדם הזה משהו, הוא ימות. לזה קוראים אהבה. עכשיו חברים, תסכימו איתי שכל אחד מאיתנו מחפש אהבה. אבל מי שמעולם לא שמע עליה, לא קרא עליה, לא חווה אותה, ולא מכיר את הסימפטומים שלה, ויאמרו לו שאהבה היא משאת נפשו של כל אדם, הוא יחשוב בדיוק מה שאני חשבתי על החבר שלי, שהאיש משוגע. זה מה שחושבים אנשים שהשיגו את השגת השם עלינו. זה מה שאנחנו חושבים כשאנחנו שומעים מה לי לדבקה בו, להרגיש את השם, זה יפה. איך קונים עם זה במכולת? כמו שקונים עם אהבה. ולדבקה בו, להרגיש את השם, זו תכלית הבריאה. השאלה איך מגיעים לשם. טוב, יש מטרה להרגיש את השם. אני יושב, פנקס, חושב, רוצה להרגיש את השם. אבל איך? פשוט מאוד, אומר בעל הסולם. הסיבה שאנחנו לא מרגישים את השם זה כי אנחנו לא דומים. בני זוג יכולים לחיות תחת קורת גג אחת, בלי להרגיש אחד את השני. אנחנו קוראים לזה שהם רחוקים אחד מהשני. למרות שהם מאוד קרובים, הם רחוקים כי אין ביניהם הרגשה, והרגשה נבנית על בסיס מכנה משותף. כשאנחנו בונים מכנה משותף, אנחנו מייצרים קרבה. בשפה הפיזית זה נקרא קרבה, אבל כשמשתמשים במילה קרבה בשפה הרגשית, זה אומר אני מרגיש אותך, אתה מרגיש אותי, קוראים לזה אהבה. אתה יודע למה אנחנו לא מרגישים את השם? כי אין לנו איתו מכנה משותף. תראו לעצמכם בעל ואישה, שמה שהוא רוצה היא לא רוצה, ומה שהיא רוצה הוא לא רוצה. ירגישו אחד את השני? בשנאה הם ירגישו, לא באהבה. לכן אומר בעל הסולם, אנחנו לא מרגישים את השם, כי אין לנו איתו השתוות. כי אין לנו איתו דמיון, כי אין לנו איתו מכנה משותף, שהרי הוא יתברך אינו חסר ואנחנו רק חסרים, שהוא רק נותן ואנחנו רק לוקחים, אז איך נרגיש את השם? לכן, אם אתה רוצה להרגיש את השם, אתה צריך להעצים באישיות שלך את התכונה שדומה לבורא, כלומר את הלתת, ולצמצם מאוד את התכונה שלה לקחת. איך עושים את זה? איך מגיעים לביטול הזה של הרצון, שהוא הסמל של תכלית עבודת האדם? אומר רב סמלי, תסתכל על העובר. איך העובר נמצא ברחם אמו? פנקס מקופל בגלל ההשגחה. הוא חושב בגלל שהוא יודע שיש לו מטרה, והוא בודק איך להגיע אליה. ומהו היעד? היעד הוא, כפי שכתוב וקראנו, היעד הוא שתי אציליו על בית תרכובותיו, ושתי עקביו על שתי עגבותיו. כלומר, העובר ברחם אמו נמצא בתנוחת קריאה. קריאה מלשון קוראים ומשתחווים. הקריאה, חברים, היא סמל לביטול האישי. כשאדם עומד, היום זה קצת לא כך נהוג, כי היום המלך משתחווה לנו כדי שנבחר בו, אבל בעבר, שהיו מלכים, כשאדם היה עומד לפני מלך, הוא היה לא קורא או משתחווה, בפישוט ידיים ורגליים. אתם יודעים למה? כי עפר אתה ואל עפר תשוב. אני איננו כשאתה פה, לכן אני הכי קרוב לאדמה. תכלית עבודת האדם, אומר רב סמלי,
זה להגיע לביטול הרצון, בטל רצונך מפני רצונו, זו תכלית העבודה. אז אם אתה חושב לאן צריך להגיע, תסתכל על איך שאתה נראה ותבין, לשם אתה צריך להגיע, לביטול הרצון. עכשיו, כשאני אומר ביטול הרצון, חברים, זה לא הכוונה להיות אפס, חס ושלום. ביטול הרצון זה שהרצון שלי זה הרצון שלך. כשאדם מאוהב, הוא מבטל את רצונו? מה פתאום? כשאדם מאוהב, יש לו רצון, רק שהרצון שלו זה הרצון של הזולת, כי מה שהוא רוצה זה מה שאני רוצה. וזה הכוונה לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו, ולזה קורא אנטיגונוס איש סוחו בפרקי אבות, הבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, כי כשעובדים את השם שלא על מנת לקבל פרס, משווים את הצורה ומרגישים את השם, וזו תכלית העבודה כפי שמתבוננים בעובר ברחם אמו. כך דורש, מעמיק, חוקר וחופר רב סמלי מול תלמידיו. אבל פה אנחנו עומדים בפני השאלה הפרקטית העצומה. זה יפה מאוד, כבוד הרב סמלי, מה שאתה אומר, תכלס, ליישם את זה, קוראים לזה למות. אמר לי פעם, יהודי בסדנה של ערכים, אחרי כל ההרצאות על אמיתות התורה והכל, כל הנבואה, הכל, הוא אומר, שמע, לא ידעתי שזה מה שאני אשמע כאן. זה מרתק, זה מעניין, זה גם אמיתי בעיניי. אבל אני לא יכול לקיים מצוות. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אם אני מתחיל לקיים מצוות, אני אינני. אמרתי לו, למה אתה איננך? הוא אומר לי, תשמע, אולי אתה לא יודע, אצלכם הכל אומרים אמן, אבל, כי הרי בחרדים כולם מבינים. אמר לי פעם מישהו, שבדת ובפוליטיקה, כמה שאתה מבין פחות, אתה נוהג לדבר יותר. ובחרדים הרי כולם מבינים. אומר, זה לא כמו אצלכם, אותי לימדו לקחת אחריות, אותי לימדו להחליט, להביא לידי ביטוי את החלק האינדיבידואלי. אתה יודע מה זה לקיים מצוות? זה לגמור להחליט. זו החלטה סופנית. מהיום אני לא מחליט יותר כלום. יש לך שאלה? כתוב. לא יודע לקרוא, הולך לרב. הרב לא יודע לקרוא, הולך לרב שלו. הרב שלו לא יודע לקרוא, עושה שאלת חלום. אבל הכל כתוב. נגמר הסיפור הזה של אני מחליט. אתה לא מחליט, ההלכה מחליטה. לא מסוגל לחיות עם זה. לא יכול. אני אינני. זו הטענה שאיתה מתמודד רב סמלי. לדבר על ביטול הרצון זה נפלא מאוד. תכלס, לבטל את הרצון זה להרוג את עצמך, כי כל המהות שלנו זה הרצון, וכשאתה כובש אותו אתה מרגיש שאתה מת. לא יכול. איך עושים את זה? אומר רב סמלי, אל תתרגש, גם אל תפחד. אתה פשוט צריך להכיר את החבלים שמרכיבים את הרצון שלך. ואם תדע לפרום אותם לאט לאט, ויש כלי לכל אחד ואחד מהם, יהיה לך הרבה יותר קל. ואם אתה רוצה לדעת איפה זה נמצא, נכון, תסתכל על העובר. חז"ל מלמדים אותנו שהרצון לקבל של האדם שנמצא בליבו כביכול, יש 3 רצונות, שאיפות, תאוות, לא משנה שתקראו לזה, מרכזיות. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אגב, למה הם מוציאים אותו מן העולם? לא כי הם רעות. כי מי שהקנאה והתאווה והכבוד הם נר לרגליו, הרצון שלו לקחת הולך ופורח כל החיים, ואז הוא לא רק שלא משווה צורתו ליוצרו, אלא הוא מתרחק ממנו. ואם הנצחיות היא בהשתוות, עיבוד הנצחיות זה ההפך, לכן מוציאים את האדם מן העולם. זה לא איום, זה ציון מצב. הקנאה, התאווה והכבוד. אם אתה רוצה לנצח את הרצון שלך, אתה צריך לטפל בנפרד בכל אחד ואחד מן החלקים האלה. התאווה, איך אפשר לטפל בה? התאווה היא כל כך חזקה. אומר רב סמלי, תסתכל על העובר. חשבתם פעם, המחלה הנפוצה כל כך בעידן המודרני נקראת השמנת יתר. טוב, אני לא דן, חלילה אף אחד, ואל תדון את חברך, לא עד שתגיע למקומו, כדי שלא תהיה במקומו. אני לא שופט אף אחד. אבל השמנת יתר, אלא אם כן היא משהו בריאותי, אבל בדרך כלל השמנה היא מצב שנגרם בעקבות אכילת יתר. כלומר, הגוף אוכל יותר ממה שהוא מסוגל לעכל.
למה? קוראים לזה תאווה. כלומר, אני לא אוכל בגלל מה שהגוף שלי צריך, אני אוכל מסיבות נוספות. סיפר לי פעם הרב היקר, עליו השלום, רבי מרדכי פופי קרנון, סיפר לי פעם שאחד הדברים שנתנו לו את הבום, שעצרו אותו, תהליך של תשובה לא קורה ביום אחד, אבל אחד הדברים שעצרו אותו, מישהו בא וסיפר שיש מסעדה בערבה בדרך לאילת, הייתה מוכרת אז, לא משנה השם, יש שם, עושים שם בשר לעילה ולעילה. הוא אומר, עליתי אני ועוד כמה אנשים מפורסמים שבינתיים חלקם עזב את העולם וחלקם זכו להיות צדיקים גדולים. נסענו לשם. זה היה כמה שעות נסיעה. ישבנו, אכלנו, חזרנו הביתה. ואז כשחזרתי הביתה, חשבתי לעצמי, נסעת כמעט 600 קילומטר בשביל 1.5 סנטימטר. מה זאת אומרת? הוא אומר לי, תראה, איפה הסטייק גורם תענוג? בחך. 1.5 סנטימטר. חוש הטעם. בשביל 1.5 סנטימטר בגרון, נסעת 600 קילומטר? זה מי שאתה? חברים יקרים, תאוות האכילה היא סמל למידת התאווה. כי התאווה היא לא כפי שצריך, אלא כפי שרוצים. אתם יודעים למה אנחנו משמינים? כי אנחנו אוכלים יותר ממה שאנחנו צריכים. בגלל 1.5 סנטימטר. ויש לי הוכחה. מה יקרה אם יסגרו לאדם את הפה ויתחילו להאכיל אותו ישירות לתוך המערכת? האם הוא לא יסגור את השיבר של הנוזלים או של האינפוזיה או של כל החומרים המזינים האחרים ברגע שהגוף מקבל את מה שהוא צריך? הוא לא מתענג על הנזילה באינפוזיה, כי זה לא עובר דרך החך. לכן אומר רב סמלי, העובר ברחם אמו, הוא נטול יצר, לכן אין לו תאוות אכילה, הוא אוכל דרך הטבור, פיו סתום וטבורו פתוח. מי שזוכה לחיות בעולם הזה, אומר רב סמלי, שהנהגתו בחייו, פיו סתום וטבורו פתוח, אדם כזה מגיע לניצחון התאווה. אדם שמצליח לקחת מן העולם כדי צורכו וסיפוקו ולא מעבר לזה, זה אומר שהוא דומה לעובר. לכן העובר, לא, היום גם העוברים קצת משמינים כי הם אוכלים חוץ מהטבור דרך עוד מקומות, אבל בעבר העובר בדרך כלל לא משמין השמנת יתר בגלל מה שהוא אוכל. למה? כי הגוף לוקח דרך הטבור רק את מה שהוא צריך. לכן העובר פיו סתום וטבורו פתוח ואינו מוציא רעי. אין פסולת למי שלוקח מהעולם רק את מה שצריך. טוב, ומה עם הקנאה? איך אפשר להתגבר עליה? היא כל כך קשה, קשה כשאול קנאה. איך אפשר להתגבר? אבל אני מקנא, איך אפשר לא לחמוד, איך אפשר לא לקנא? זה תלוי בי? אומר רבנו אברהם אבן עזרא עליו השלום, כן, זה תלוי בך ולא תלוי, אבל אתה יכול להשפיע. איך? כותב אבן עזרא על הציווי לא תחמוד. אבן עזרא מפורסם מאוד על הציווי לא תחמוד. עכשיו, כשאנחנו מדברים על אבן עזרא שמדבר על לא תחמוד, צריך לדעת שאנחנו מדברים על בן אדם שהיו לו את כל הסיבות לחמוד, כי הוא היה עני מרוד, שכתב על עצמו, ארכב לבית השר, יאמרו כבר רחב, אבוא לעת ערב, יאמרו כבר שכב, אוי עלי מרכב, אוי עלי משכב, אוי לא לאדם שנולד בלי כוכב. והאבן עזרא, שכל חייו היו עוני ונדודים, מלמד אותנו איך האדם יכול להגיע ללא תחמוד. והוא כותב בפירושו לתורה, אתם מוזמנים לקרוא, אנשים רבים יתמעו על זאת המצווה, איך יהיה אדם שלא יחמוד דבר יפה בליבו, כל מה שהוא נחמד למראה עיניו. ואתן לך משל, דע, כי איש כפרי שיש לו דעת נכונה. כלומר, הוא אמנם כפרי, אבל יש לו שכל בראש. והוא ראה בת מלך שהיא יפה. למרות זאת, לא יחמוד אותה בליבו, כי ידע, כי זה לא ייתכן. חברים יקרים,
האדם לא מקנה אלא בבן גילו ומזלו. אף אחד מאיתנו לא מקנה בביל גייטס. הוא עשיר יותר ממך, כן, אבל הוא לא בטווח הרדאר שלי. זאת אומרת, אנחנו מקנים במי שיש לו יותר מאיתנו, ואנחנו חושבים שהוא כמונו, ואנחנו היינו יכולים להיות במקום שלו, ואנחנו לא, אז אנחנו מקנים. אבל מישהו בליגה אחרת לגמרי, אנחנו לא מקנים בו. לכן אומר רבי אברהם עליו השלום, שבן הכפר, למרות שהוא ראה שבת המלך יפה בעיניו, הוא לא חושק בה. למה? כי ידע, כי זה לא ייתכן. ואל תחשוב זה הכפרי שהוא כאחד מן המשוגעים. למה? כי מה, הוא יתאווה שיהיו לו כנפיים לעוף בשמיים? למה לאדם אין דמיון לעוף בשמיים? היום יש, אבל בעבר לא היה. למה? אומר ככה, כל משכיל צריך שידע. העיקרון של הקנאה, אומר רבי אברהם אבן עזרא, תלוי בשאלה האם אתה חושב שהיית יכול להשיג את מה שאתה מקנה בו. אם אתה מבין שאין לך אפשרות להשיג את זה, אתה לא מקנה. לכן אתה יכול לשלוט בחמדה ובקנאה. ככה צריך כל משכיל שידע, כי אישה יפה או ממון, לא ימצאנו אדם בעבור חוכמתו ודעתו, רק כאשר חלק לו השם. ואמרו חכמים בנחיה ומזונה לב בזכותה תליה מילתה אלא במזלה. ובעבור זה המשכיל לא יתאווה ולא יחמוד. למה? שידע שאשת רעהו 10 השם לו, והיא יותר נשגבה מבת מלך בלב הכפרי. על כן הוא שמח בחלקו ולא ישים אל ליבו לחמוד ולהתאבות דבר שאינו שלו, כי ידע שהשם לא רצה לתת לו אותה, ולכן לא יוכל לקחתה בכוחו. אם האישה הזאת נתן אותה הקדוש ברוך הוא לאיש הזה, היא לא בת גילך ומזלך, היא מחוץ לתחום, לכן אתה לא אמור לקנא בה. ואם אתה כן מקנא וחומד, זה אומר שאתה לא מאמין בהשגחה. זה אומר שאתה חושב שהאדם עושה בעצמו את הדברים שהוא רוצה. אבל אם היה ברור לך שאם היא הגיעה אליו ולא אליך, זה לא במקרה אלא זו בכוונת מכוון, לא הייתה לך קנאה ולא הייתה לך חמדה, לא באשתו ולא בממונו של חברך. לכן אומר רב סמלאי, העובר אוכל ממה שאימו אוכלת ושותה ממה שאימו שותה. למה? העובר הוא סמל של התחתון התלוי בעליון. העובר לא יכול להסתכל על עובר אחר ולקנא בו, כי הוא יודע שמה שאימא שלו אוכלת, זה מה שהוא יאכל. והוא אוכל את מה שהוא אוכל, כי זה מה שאימא שלו אכלה. והיא אימא שלו ולא אימא שלי, לכן אין לי סיבה לקנא בו. לכן אומר רב סמלאי, העובר ברחם אמו, אוכל ממה שאימו אוכלת ושותה ממה שאימו שותה, כדי ללמד שאם כדי להילחם בתאווה צריך פה סתום וטבור פתוח, בשביל להילחם בקנאה צריך לאכול ממה שאימו אוכלת, לידע שהוא הקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו, הוא זה שמנהל את עולמו וזן ומפרנס מקרני רעמים ועד ביצי קינים. ומה בקשר לכבוד? בקשר לכבוד אנחנו ממשיכים אצל המשך המדרש. מלמדים אותו כל התורה כולה. אתם יודעים מדוע מלמדים את האדם כל התורה כולה? מלמדים אותו את כל התורה כולה כדי שידע שהחוכמה אינה שלו. והגאווה והכבוד בעיקר באים, כך כותב רמח"ל בביאור מידת הענווה במסילת ישרים, היא בעיקר נמצאת אצל החכמים. לכן מלמדים אותו את כל התורה כולה, כדי שידע שכל החוכמה שלו אינה שלו. ולכן הרמב"ם כותב, ויתפלל למי שהחוכמה שלו, וכן כתוב בפסוק, יהיב חכמתה לחכימין. התורה שמלמדים את העובר ברחם אמו נועדה להביא אותו להבנה שכל חוכמתו אינה שלו. זה גם אגב מה שכותב הרמב"ן באיגרת לבנו, ואם בחוכמה יתגאה האדם, משיב שפה לנאמנים וטעם זקנים ייקח, שהאושר והכבוד מלפניך ואתה מושל בכל.
לכן מלמדים אותו כל התורה כולה, עוד לפני שהוא יוצא לאוויר העולם, כדי שלא יתלה את לימוד התורה בעצמו. לכן המלאך מלמד אותו. ולמה הנר דלוק לו על ראשו? הנר דלוק על הראש כדי לסמל שהנשמה של האדם עדיין לא אזוקה בגוף. שבגוף האם, העובר נמצא במצב של אדם הראשון, שהרצון שלו לקחת עוד מנוון ולא כובש בתוכו את הרצון לתת, שאור הנשמה מאיר כשהוא נמצא ברחם אמו, ולכן אין לו יצר הרע. לכן הנר דלוק לו על ראשו. אלא שלפני שהוא בא לצאת לאוויר העולם, משביעים אותו. מה משביעים אותו? היה צדיק ואל תהיה רשע. יש לך את כל הכלים להיות נותן ולא להיות מקבל. עובדה, כשאתה נמצא פה ברחם של האם, הנר דולק על הראש, כלומר הנשמה לא מוגבלת בגוף, ואת כל התורה כבר לימדו אותך, כלומר יש לך את הכלים לכבוש את הרצון שאיתו תצא לאוויר העולם. ותיזהר, כי גם אם כולם יגידו לך שאתה צדיק, תהיה בעיניך כרשע, כי אם יגידו לך צדיק ואתה תאמין להם, באותו רגע אתה תפסיק לעסוק בנתינה ובהידמות לבורא, ותתחיל לדרוש כבוד על מי שאתה. ודע שהקדוש ברוך הוא טהור, ומשרתיו טהורים, ונשמה שנתן בך טהורה. ולכן האדם נדרש להשיב את נשמתו בטהרה, ואת כל זה אומר רב סמלי, מלמד העובר את האיש המתבונן שדורש בוולד כשהוא במעי אמו, ולא רואה אותו רק דרך האולטרסאונד, אלא שאת זה אומר הרמב"ם, הפילוסופים לא היו יכולים לדעת, לא כי הם לא חכמים, כי הם לא פגשו את היצרן. ולכן אם אנחנו רוצים למצוא את פשר החיים, אומר רב סמלי, צריך להסתכל על האוריגינל ולא על החיקוי, את זה שעדיין דומה לאדם הראשון ולא על זה שכבר לא דומה. ולכן הרב צדק ולא הנהג, כי אם תכלית החיים זה התענוג בעולם הזה, אז באמת להביא ילדים לעולם זה להיות אגואיסט. אבל אם החיים הם הזדמנות שניתנה לאדם להפוך ממי שאין לו נצחיות, כי הוא לא דומה לבורא, למי שהוא דבוק בנצחיות, כי הוא לוקח את ההזדמנות להיות דומה לבורא, עצם ההזדמנות שאנחנו נותנים לתינוק או לתינוקת להפוך מזמניים לנצחיים, זו מתנה שאין אח ורע לה בתולדות האדם. וגם אם החיים לא יהיו הכי מהנים ומענגים, עדיין לעצם החיים יש משמעות. לכן טעה הנהג, ולכן צדק רבי צלב לזר עליו השלום, כשאמר לתלמידים שלו, לפני שלומדים איך יוצאים מהיער, צריך ללמוד איך לא יוצאים. ולכן ברור שמי שלומד אגדה מכיר את מי שאמר והיה העולם. למה? כי באגדות חז"ל, כותב הרמב"ם, טמונים סודות התורה, ולכן האגדות נמשלו לתפוחים ולא לגביע, כי יש להם תוך ואין להם חוץ. חברים יקרים, בוודאי שלא הספקנו להשלים את הכל, אבל קיבלנו מבט, כיוון, יעד, מהיכן אנחנו הולכים ולאן עלינו להגיע, על פי הסוד שמהר"ל מפראג מוציא מדבריו של רב סמלי,